דור, בוא, לא ככה, לא ככה. אני אמור להיות איתו עכשיו. לא כאן, בראש המגדל המקולל הזה, בשם האלילות. עבד לעולם לא ינטוש את אדונות. גונדור, גונדור, בוא, תנשום רגע. טוב? זה תומס, אני בטוחה שהוא בסדר, חייב להיות איזה הסבר הגיוני. את יודעת, הנחישות שלך מתחילה קצת לעייף. מתחיל להיות מביך כל ההשתוקקות הזאת שלך, הנחישות שלך להוציא את נשמתי. מביך. אתה נשמע מאוד בטוח בעצמך יחסית לגבייה. אתה באמת חושב שהדמעות שלה יצילו אותך? לא, לא. אני לא אצטרך אותן. אחותך כאן, דיינה. אני רואה את זה בעינייך. מה אתה אומר? שערה תעצור אותך. היא שמרה עליי בבור האש והיא תשמור עליי גם עכשיו. היא לא תיתן לך להרוג אותי. זהו, נשמה, שאחותי היקרה, שרק על מה שעוללת לה מגיעה לך מיטה ארוכה בייסורים, לא נמצאת כרגע במצב למחות. גיבור אמיתי, עונה חדשה, בקידס וב-YES VOD Kids.